לעבור לעבר ירדן המזרחי ולכבוש אותו ולבנות בו. אבל בעבר הירדן המזרחי יש מדינה אחרת, יש ירדן. הכל זמני. אז מה הם גבולות הארץ לפי תפיסתך? גבולות התורה. מה הם? מנהר פרת עד אחידקל, מגיע כמעט עד עיראק. והנילוס? כן. גבולות ההבטחה הם המרחב שבין הנילוס והפרת. מה שעם ישראל יוכל לכונן בתוך המרחב הזה, זה מימוש של גבולות ההבטחה. גבולות ההבטחה ניתנו כאופציה שבתוך המרחב הזה כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו, לכם יהיה. ארץ ישראל עתידה להתפשט על כל הארצות, אחת מהנבואות. כל מקום שנכבוש ונחליט שהוא ארץ ישראל, הוא יהיה ארץ ישראל.